בוקר טוב עם ישראל, יום שני לסדר פרשת דברים. ובפרשת שבוע שלנו אלה דברים שדיברו של גוי ישראל בעבר ירדן במדבר בערבה, ורש"י אומר, לפי שהן דברי תוכחות מנה כאן כל המקומות שייחסו את המקום בהם, ולכך סתם את הדברים והזכירן ברמז מפני כבודן של ישראל. כמה צריך להבין מה זה רמז? הגמרא אומרת, די לחכימא ברמיזה וטיפשה בחרמיזה. לחכם מספיק רמז, הוא כבר מבין מה אתה רוצה. הוא עשה טעות, אתה רומז לו בעיניים, קורץ לו בעיניך, הוא מזיז יד באיזה סימן של תנועה, של ביטול, של כעס, של משהו שלא בסדר, אז הוא מבין אותך, אז הוא חדל. אבל טיפשה בחרמיזה, הוא אומר, מה, טיפש חרמיזה זה אגרוף. גם אם תתן לו אגרוף, הוא לא יבין. אם תכתוש את האוויל במכתש, לא תסור איוולתו ממנו, אומר שלמה המלך. זאת אומרת שאנחנו צריכים לדעת שדור דעה היו דור נפלא, שמשה רבנו מספיק שמזכיר להם ציוני מקומות והם כבר מבינים על מה הוא מוכיח אותם. הוא לא אומר כלום חוץ משמות של מקומות. כמה זה אמור לדבר אלינו שנדע להבין רמזים? כמה מאותתים ורמזים לנו מן השמיים, כל מיני רמזים ואיתותים? תקן מעשיך, שפר מעשיך, תנסה לראות איפה אתה לא בסדר, תנסה לתקן. לא לראות איפה אני לא בסדר כדי להיות בדיכאון, לא. להבין שאין אדם עומד על דברי תורה להם כי נכשל בהם, ולתקן את עצמי. אין זה בושה ליפול, כי אדם, אין צדיק בארץ שעשה טוב ולא יחטא. אנחנו בני אדם. החוכמה הגדולה זה ללמוד מהטעויות. החוכמה הגדולה זה לקום מהנפילה. אז לקום הרבה יותר חזקים, כי אני כבר בעל ניסיון, כי אני יודע איפה טעיתי, ואני יודע איפה גורם לי ליפול, אני יודע להישמר, אני יודע להיזהר, אני יודע יותר חכם. אדם שיש לו ניסיונות בחיים, הניסיונות שלו, שהוא בעל ניסיון ואתה בא להתייעץ איתו, אז כשאתה מקבל ממנו את העצה, אתה לא מבין כמה הוא נפל עד שהוא למד את הדברים האלה, כמה הוא סבל. אתה מקבל כבר תוצאה מוגמר. אז האיש הזה הוא חכם, למה? כי הוא עמד בניסיון נפל. ובסוף הוא קם. עם ישראל נפלו בחטא העגל, אבל למדו לתקן את עצמם בעשיית המשכן, בנדבות של המשכן, בעשיית המשכן, ברצון הגדול שהיה להם. זה החוכמה. מהנפילה להפיק את המירב. ואז ודאי זוכים לדברים נפלאים. כל אחד ואחד מאיתנו יראה קצת לשפר ולתקן בביתו, בבין אדם לחברו, בינו לבין אשתו. לדעת לשפר את מערכת היחסים, לדעת להעניק, לדעת לוותר, לדעת להיזהר בכבודה. האישה תיזהר בכבוד בעלה. כך נבנה עולם נפלא. עולם של סדר, עולם של כבוד. הדדי בין אחד לשני. הרווח הוא כולו שלנו. ודאי על ידי זה גם נזכה בבניין בית המקדש, שיבנה במהרה בימינו אמן.